הילדים בבית מתחרפנים, הם רוצים קייטנה. הלכתי לבדוק קייטנות, שימו לב, אחד בתל אביב, אחד ברמלה, שימו לב מה ההבדלים. קייטנת רבת אביב שלו מדבר נמרוד, במה אוכל לעזור. אוקיי, קייטנה תימשך ב6 שבועות, יהיה להם ארוחות בוקר מאוד עשירות, סושי, רביולי, כל סוגי הפסטות. הילדים ישתכשכו בבריכה פעמיים בשבוע, בבריכה אולימפית דרך אגב. יהיה להם יום אחד של סיור בקניון ארנה, משם בביצעו להפלגה, אוקיי? סוף הקייטנה, אני רק אומרת לך את הדברים העיקריים. סוף הקייטנה הם ביראו הופעה של מוקי ושל קרן פלס. תראי, כל התענוג הזה בגדול יעלה לכם 12,000 שקלים. קייטנה ברמלה. קייטנת רמלה לוד שלא מדברת רחל, במה אוכל לעזור? תראי, הקייטנה תימשך במשך 2.5 שבועות, יהיה להם ארוחות בוקר חבל על הזמן, אנחנו מביאים להם לחמניות מאנג'ל, כל סוגי הבירות שאת רוצה יהיו שם. בוודאי, הייניקן, גולדסטאר, מכבי, בריכה, לגבי בריכה, קנינו בריכה מהפיראט האדום באור יהודה, הם ישתכשכו להם שם, כל הילדים, יהיה להם כיף, נעשה להם גם יום אחד של סיור, בבית העלמין הערבי הישראלי בלוד, בסגד אם יראו אותו. הפינאלה זה יהיה בכלא מעשיהו. דרך אגב, אנחנו גם ארגנו להם יום אחד של הרצאה שחבל על הזמן, זה נרקומן שנגמל. דרך אגב, אני גם הייתי נרקומנית לשעבר, אני ברוך השם כבר 2 שבועות נקייה מהסם. כן, ובסוף יהיה להם, אנחנו נעשה להם מסיבת סיום. האמת שסגרנו את הפלקה. יהיה להם מושיק עפיה וביטר, והדובדבן זה זהבה בן תעלה לשיר להם שם. לגבי העלות, תראי, העלות זה 10 פעמים חי. אפשר לשלם גם בתלושים מי שירצה. לגבי הסעה נשמה, אני לא אחראית על זה, או שאתם תביאו אותם או שיבואו בטרמפים כפרה, זה לא כולל את המחיר. איפה הקייטנה תהיה? הקייטנה תתקיים בחניון בחצי חינם בלוד. בסדר נשמה, תודה רבה עיוני, ביי.